לחיים, לחיים, לחיים. היה לנו קשה, אין חשמל, אין מים. היו מביאים לנו מים במשאית וחשמל, מדליקים לנו את האורות האלה. זמרת שיהיה לה זמרת טובה, אנשים טובים, שיחיו, שיגידו את הילדים שלהם, שיהיה לנו שמח שמח. מוסף זמרת הולך להתקדם, מוסף זמרת הולך לגדל. זוזי, תהרגי אותו! נו, תתקפי אותו, למה זה לא זה? נו! מה אתן עושות? למה אתן צעקות? אנחנו לא צעקות, אנחנו משחקות. שו עד המשחק הזה? זה ברול סטארס. מה זה בוצעת הזה? תסתכלי, זה משחק בברול סטארס, משחקים. משחק בטלפון? זה משחק בטלפון. אני והחברות שלי משחקות, הנה תראי. אנחנו במושב זמרת, הילדים שלנו אף פעם לא יודעים מה זה טלפון. יודעים רק בחוץ משחקים. חבר'ה, רגע. כל החבר'ה של שובה משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. לא עזרו הצעקות, בוא נתפוס אותם בכוח ונתקע להם מכות. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. ג'בין, יאללה, תיני מקלה. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. ג'בין, יאללה, תיני סחה. לך ותקרא למומו, הוא איתמה תוכננית מיש. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו!